שבוע טוב. בשיחה הערב נדבר קצת על הכלכלה המצרית, ואני אתמקד בעיקר באחד המיזמים הגדולים של הכלכלה המצרית, מה שמכונה בטעות בציבור הישראלי תעלת סואץ החדשה. מקובל לחשוב שמיזם זה עם יתר המיזמים האלה יביאו מזור לחולאי הכלכלה המצרית, וכמובן, ברגע שמצרים תצא ממעגל העוני, אז השלום ילבלב וכן הלאה. אני לא רוצה כרגע לעמוד על הנושאים האלה, אני אתמקד כרגע בנושא מיזם של תעלת סואץ. אז יאללה, לעבודה. תנו רק שנייה, ועל מנת שתוכלו לראות את המצגת בגדול. אוקיי, אז נתחיל. מיזם תעלת סואץ, האם הוא כישלון כלכלי? מי שמתעניין בציבוריות הישראלית, במתרחש מעבר לגבעה במצרים וניזון מכלי התקשורת, עולה בפניו בדרך כלל התמונה הבאה. מאז ימי הטלטלה האזורית, או במילים פחות מכובסות, מאז הימים שסיסי תפס בכוח הזרוע את השלטון במצרים, עלה נשיא נמרץ ששוקד לטפל בבעיות העוני במצרים, באמצעות שפע של מיזמים כלכליים. הנשיא הזה שם את הבלתי יאומן מבחינה הנדסית, ובשנה אחת הצליח לחרות תעלת סואץ חדשה. המיזם הזה עם שורה של מיזמים גדולים אחרים, כגון עיר בירה חדשה, מפעלי תעשייה וכן הלאה, שאני לא אעמוד עליהם בהרצאה הזאת, אבל תוכלו למצוא על כך פרטים רבים, במאמרים שאני כותב או בהרצאות האחרות שאני נותן על יתר המיזמים הכלכליים ואיפה הם נמצאים, אבל היום אנחנו נתמקד בתעלת סואץ. אני אסביר לכם במהלך הרצאה שהאמת היא מורכבת יותר, ותעלת סואץ החדשה שנחנכה בכל תרועה רמה בשנת 2015, קריאתה לא הסתיימה למעשה עד היום. ההכנסות לא גדלו כמצופה, ואולי, אולי, היום ההכנסות מתעלת סואץ עוד פחות מלפני שהחלו במיזם השאפתני הזה. בהרצאה אני אנסה לעמוד בעיקר על עובדות, ואנסה להסביר מאין נובעות הטעויות בהבנת המציאות. ובכן, בכדי לקבל תמונה, ההכנסות של מצרים במטבע חוץ בשנת 2018 עמדו על כ-55 מיליארד דולר, כאשר ההכנסות מתעלת סואץ בשנת 2014, לפני המיזם של התעלה החדשה, עמדו על כ-5.3 מיליארד דולר. כלומר, הכנסות מתעלת סואץ הן כ-10% מסך מטבע חוץ שזורם למצרים. אני לא מדבר על תשלומי העברה של משפחות. כאשר יצאו במיזם השאפתני הזה לתעלת סואץ החדשה, היעד של ההכנסות, היעד שנקבע לשנת 2023, עומד על 13 מיליארד דולר. כלומר, המתכננים, כפי שהם פרסמו, עומדים יותר מלהכפיל את ההכנסות מהתעלה. מה קורה בפועל? לשנת 2018 ההכנסות עמדו על כ-6 מיליארד דולר, ולשנת 2019 על 6.1 מיליארד דולר. במילים אחרות, המצרים רחוקים מאוד מאוד מהיעד של ה-13 מיליארד דולר, אבל לכאורה עדיין העסק מרוויח, אמנם מעט, אמנם קצת, אמנם לא כמצופה, אבל כפי שתראו בהמשך,
גם זה מוטל בספק. אבל לפני שאנחנו נכנסים לנושא התחשיבים, קצת רקע על תעלת סואץ. תעלת סואץ, אחר יום מלחמת יום הכיפורים, הרוחב שלה הוכפל. היא הייתה ברוחב של כ-148 מטר, לפעמים 180 מטר, תלוי איכן, וסדאת במיזם גדול אכן פעל והרחיב את תעלת סואץ מ-150-180 מטר לסדר גודל של 313 מטר. הוא לא רק הרחיב את התעלה, הוא גם העמיק אותה מעומק של 14 מטר לעומק של 24 מטר. העומק הזה חשוב ליכולת של אוניות מיכל גדולות לחצות את התעלה. זה באופן בסיסי, זה פועלו של סדאת, כבר לפני שהתחילו במיזם השאפתני של תעלת סואץ החדשה, מדובר בתעלה חד סטרית, כפי שאני אעמוד על זה בהמשך, ברוחב של 313 מטר ובעומק של 24 מטר. מה הייתה התוכנית החדשה? התוכנית החדשה, אולי רק מילה אחת, תעלת סואץ מאז ימי לספס עד ימינו אנו, כלומר עד היום בשנת 2020, הייתה ונשארה תעלה שהתנועה בה היא חד סטרית לאמור. ברגע שהאוניות נוסעות לכיוון אחד, האוניות שמתוכננות לנסוע לכיוון השני עומדות וממתינות לשיירה שתעבור. המצב הזה באופן מהותי לא השתנה, אבל כבר בימי לספס, על מנת לייעל את התנועה בתעלה, ביצעו בה המתכננים שני מחלפים. כלומר, מקום שבו תעלת סואץ הורחבה לשתי נתיבים, כך שהאוניות תוכלנה לעמוד בצד בבטחה ולהמתין למעבר השיירה הנגדית. היה מחלף כזה עוד מימי לספס בצפון התעלה באזור אל בלח, אם אתם רואים באזור הזה, והיה עוד מחלף נוסף באזור האגמים המרים. יתר המקומות שבו האוניות המתינו זה או במוצא הצפוני באזור פורט סעיד, או שהמתינו במוצא הדרומי באזור סואץ. מה התוכנית החדשה שנקראת בשגגה תעלת סואץ החדשה? התוכנית החדשה אומרת, הבה ונרחיב את מחלף אל בלח שאורכו כ-10 קילומטר, ונוסיף לו עוד 70 קילומטר. כלומר, יהיה לנו מחלף גדול, שבקטע של 80 קילומטר, תתאפשר תנועה דו-סטרית של התעלה. אני רוצה להזכיר לכם, תעלת סואץ אורכה כ-170 קילומטר. כלומר, בכל מקרה, מדובר עוד ב-100 קילומטר, איך שלא יהיה, גם אחרי שהתוכנית תוגשם, שבהם התנועה תהיה חד-סטרית. אבל, אם יש מחלף גדול, כמובן שניתן לזרז את התנועה ולהגדיל את נפח התעבורה בתעלה. בכל מקרה, יש להדגיש, בניגוד לכל מיני פרסומים, שבמיזם הזה של מה שנקרא תעלת סואץ החדשה, ושאני קורא לו מחלף איסמעיליה, אין מדובר בהעמקה של התעלה. כלומר, בכל מקרה, העומק של 24 מטר היה ונשאר, גם באזור של התעלה החדשה העומק הוא 24 מטר, וגם אם יהיה 100 מטר עומק זה לא ישנה, בגלל שביתר התעלה העומק נשאר, שההתק שלא טופל נשאר 24 מטר, ולכן לא ניתן להגדיל את נפח האוניות, את הסוג האוניות שתהיינה האוניות מיכל גדולות יותר, אלא לייעל את התעבורה. ייעול כזה, שסך הכל הוא קצת מגדיל את הנפח ולציפיות של הכפלה בהכנסות,
אני לא כלכלן, אני לא יודע איך הם עשו את זה, אבל מה, בכל מקרה, מה הם עשו בפועל? התוכנית של תעלת סואץ החדשה, של מה שאני קורא לו מחלף ישמעאליה, היה בה שני חלקים. חלק אחד, קריאת תעלה ביבשה, המשך של מעבר אל בלח עד האגם המר הגדול, שאתם רואים בחץ כאן, שזה 35 קילומטר סך הכל, ועוד 35 קילומטר באגמים, אגם המר הגדול ואגם המר הקטן, סך הכל 70 קילומטר. מה שהם עשו לעת עתה, זה מחצית העבודה. כל הפרסומים על התעלה וההצלחה מופלגת בעמידה בלוח זמנים, זה מדובר בקטע של 35 קילומטר בלבד, שמתווספים על מעבר אל בלח הקיים מקדמת דנה. כלומר, היום ניתן לנסוע בתעלת סואץ בשני תעלות בתנועה דו-סטרית, לאורך של כ-45 קילומטר בלבד. אם אתם רוצים לראות את זה בצילומי לוויין, אתם רואים את הקטע של מעבר אל בלח בצפון, ואתם רואים את הקטע שנחרם, הקטע הנוסף שנחרם, שזה באורכו 35. במילים אחרות, כל הדיבורים על תעלת סואץ חדשה הם עורבא פרח. אין תעלת סואץ חדשה, יש קטע באורך 35 קילומטר, שבו מתקיימות שתי תעלות, והתנועה בהם אכן דו-סטרית. בכדי להבין את הכשלים המצריים שאני אעמוד עליהם בהמשך, יש להיכנס קצת לפרט טכני של איך תעלת סואץ בנויה. תעלת סואץ באופן בסיסי היא תעלה שאין בה דפנות, כלומר היא תעלה שקרויה בחול, אבל בצדדים שלה, בדפנות שלה, רק בקטע של שאורכו, שגובהו כ-4 מטרים, יש קיר אבן. למה הקיר אבן הזה נועד? האוניות כשהן נוסעות, המתחפים יוצרות גלים, והחשש הוא שחול באמצעות עגלים ייסחף מהגדות ויסתום את הנתיב השייט בתעלה, ולכן בנו קירות אבן. מי שרוצה, אם אתם רוצים לראות, מי שרוצה אם ככה להרחיב את התעלה, צריך דבר ראשון לדפן, כלומר לבנות את דופן האבן בתעלה החדשה, על מנת שמעבר האוניות הם יוכלו לנסוע מהר ובבטחה, והעגלים לא יסתמו את התעלה. כאשר הנשיא עבד אל פתח אל סיסי יצא בתוכנית השאפתנית שלו לתעלת למחלף ישמעאליה, אני מניע שהוא ידע זאת, וגם המהנדסים שלו ידעו זאת, והם אמרו לו, אוקיי, אתה רוצה לכרות תעלה באורך 35 קילומטרים, פרויקט הזה לוקח, משך הפרויקט הזה, 3 שנים. הנשיא הנמרץ הזה, עצה לו הדרך, והוא החליט שמה שמהנדסים אומרים זה נחמד, זה יפה, אבל הוא לא יכול להמתין 3 שנים עד שהוא בכל תרועה רמה יחנוך את התעלה, והוא קרא את הנתיב החדש מבלי לדפן את הדפנות החדשות, ואז כמובן הוא חסך זמן עבודה של הדפנות וכן הלאה, ואכן באמת, במקום 3 שנים, אחרי כשנה, תעלת סואץ נפתחה. למה אני אומר כשנה? משום שביום שבו נאספו כל שועי העולם, והיה טקס מרשים של חנוכת התעלה, אז באותו יום, ב-2015, לא הייתה תעלת סואץ חדשה. זה היה מצג שווא של תעלת סואץ חדשה. התעלה באופן אמיתי, תנועה דו-סטרית, התרחשה רק
מספר חודשים לאחר מכן, אבל זאת בהחלט לא הנקודה. אתם רואים כאן צילום שבזמן חנוכת התעלה בכלל עוד יש כמעט חיבור יבשתי בין שתי האגדות. אבל זה לא, זה באמת פרט קטן, הוא חנך את זה בשישי, ב-2015, ובפועל אוניות נסעו באוגוסט. אנחנו לא נהיה קטנוניים, לא נעמוד על חודשיים פיגור, אבל מה שאנחנו רואים בבירור, זה שהנושא של הדפנות החדשות, לכל האורך, לא הסתיים. כלומר, אולי התחילו לבנות דפנות, אבל עוד לא פינו את האפר מכאן, זה עוד סיפור ארוך, שמתמשך עד ימינו אלה. לפניכם כאן תמונה שצולמה כ-4 שנים לאחר טקס החנוכה של התעלה החדשה, ואתם רואים בבירור כל מיני איים של חול שעדיין לא נכרו. זה הדופן החדשה, זו הדופן החדשה, אבל בהחלט יש עוד הרבה עבודה על מנת להסיר את כל החול הזה, ככה שהסיסמה שהוא עשה זאת תוך שנה, היא נכונה בחלקה. תוך שנה וחודשיים, אכן שטו תעלה בשני הנתיבים של מחלף ישמעאליה, אבל העבודה עוד לא הסתיימה, ובכלל עוד לא התחילו לכרות את ה-35 קילומטרים הנוספים בתוך האגמים. אולי כן התחילו, סליחה, אבל ההתקדמות כנראה היא לא רבה. עכשיו, מה אומרת האקדמיה על המיזם הזה? אז בואו ניקח דוגמה מאיזשהו מאמר שפורסם בעת החדשה. הוא פורסם על ידי הערכת המצב השנתית שהמרכז למחקרים למדיניות ואסטרטגיה ימית בחיפה. ומה נאמר במאמר? נאמר, עם עלייתו של הנשיא עבד אל-פתאח אל-סיסי לשלטון, הוא יזם פרויקט רחב ושאפתני להרחבת התעלה הסואץ הקיימת, במטרה להפוך את התנועה בו לדו-סטרית. אין שום מזכור לקטע שמדובר בקטע קטן. הפרויקט הושלם במהירות ובקצב יוצא דופן, ותעלת סואץ החדשה נחנכה בתעלת סואץ. כמו שנאמר במאמר הזה, יש הזכורים רבים בעיתונות, ואני רק הבאתי את זה כמשל, המכון המחקר החיפאי לא שונה ממכוני מחקר אחרים שבקיאותם בנתונים היא קצת מועטת, והם מסתמכים בעיקר על כל מיני פמפלטים של משרד התעמולה המצרי, ולא תורכים לבדוק את זה בשטח. נעבור ליעד של הגדלת ההכנסות מ-5-6 מיליארד ל-13 מיליארד שלא מתממש. עכשיו, א', לא ברור לפי איזה תחשיב המצרים הגיעו לכך שבזה שהם מרחיבים ועושים מחלף יותר גדול, ההכנסות יגדלו ב-145%. הם לא מפרסמים על מה מבוסס התחשיב הזה, אז אני לא יודע, לי קצת, מי שלא כלכלה נשמע מופרך. בכל מקרה, מה שהם ביצעו עד עתה, הם ביצעו רק מחצית מהמיזם, והחיפזון בחנוכה של התעלה החדשה פוגע בזמן שוועדות התשתית, כלומר, אם ניתן באמת היה לגמור את זה תוך 3 שנים, כמו שהמהנדסים אמרו, עכשיו, מייצבים את הגדות תוך כדי תנועה של ספינות, זה גורם לי עיגובים, ואני גם לא אתפלא, אין לי נתונים, גם לעלויות רבות שלא שוערו בהתחלה. יש גם בעיה אובייקטיבית, זה לא רק כישלון הנדסי או חיפזון של הנשיא להתהדר בנוצות של מיזמים חדשים. הכלכלה העולמית שינתה את פניה והתעבורה הימית בעולם השתנתה. מרכיב מרכזי אחד, ארצות הברית, שהייתה בעבר צרכנית נפט, וצרכת הנפט בעיקר שמופק בסעודיה ידידתה ובת בריתה, ארצות הברית היום מייצרת נפט בעצמה, היא לא זקוקה לנפט הסעודי, וכמובן שפע המיכליות שעמדו,
שהיו מיועדות לתספק את ארצות הברית בנפט, לא עובר יותר בתעלה, וכמובן התעבורה מצטמצמת. ב', נפתח נתיב סחר עולמי חדש שעובר בקוטב הצפוני, זה בגלל בעיות של בגלל המסת הקרח בכתבים, בכל מכן נפתח נתיב תנועה שגם הוא מייתר את חלק מהתעבורה בתעלת סואץ. וגם אירופה, שהיא צרכן גדול נוסף של נפט שמופק בסעודיה, בעיקר או מאיראן, פחות תלויה בנפט. מדוע? אירופה היום חלק מהאנרגיה שלה מגיע באמצעות צינורות גז שמגיע מרוסיה וממזרח לה. ולכן היום צורכים פחות נפט. מה עוד שקרה? זה א', הוטל חרם חלקי על איראן, ולכן לא, פחות קונים ממנה נפט, ואז גם כן מצטמצם את התעבורה, ועוד פגע שכמובן המתכננים לא יוכלו לחזות, זה נושא הקורונה, שעקב כך, כל תנועת הסחר העולמית הצטמקה, אנשים פחות צורכים, ואנשים פחות צורכים, אז פחות אוניות נדרשות בכדי להסיע את התצרוכת של האנשים. זה כמובן לא היה בתוכנית. מה עוד שקרה הוא, שזה סעיף ההכנסות שכרגע מדובר על 6.1, אולי 6.2 מיליארד דולר, שזה מעט מאוד, אבל עדיין איזשהו רווח. אבל אם לוקחים בחשבון הוצאות נוספות שחלו על, על המתכננים ולא היו קיימות בעבר, זה יביא אותנו, כפי שתראו בהמשך, למצב של תעלת סואץ מכניסה היום פחות ממה שהיא הכניסה לפני המיזם. אחד הסיבות זה החשש מפיגועים. מצרים מאוד חששה מפיגועים שמפגעים אסלאמיסטים ינסו לפגע את השייט, והשקיע און עתק של בניית חומות לאורך מאות קילומטרים מצידי התעלה. לבנות חומות עם מגדלי שמירה, עם כוחות צבא שמסיירים ומפטרלים ומגינים וכן הלאה, זה עולה כסף. והכסף הזה, אם עושים חשבון כללי, יורד מסך הכל ההכנסות שמגיעות מהתעלה. אבל זה לא הנזק היחידי. למי שחי בעבר הרחוק יודע שהייתה בזמנו עוד מימי מלחמת העולם השנייה מסילת ברזל שחיברה את אפריקה, את מצרים, עם ארץ ישראל, ובהמשך עם אירופה, דרך לבנון, טורקיה וכן הלאה. זה כמובן נקטע עקב מלחמת המלחמות בין ישראל למצרים, הקו העולמי הזה, אבל עדיין הייתה מסילה לסיני. המצרים מאוד נהנו מהמסילה הזאת במלחמותיהם נגד ישראל, גם בששת הימים וגם כנראה במבצע קדש. אבל אנחנו, אחרי שהשתלטנו על סיני, היינו זקוקים לאדנים ובעיקר למסילה עצמה בכדי ליצור את המעוזים שלנו. אנחנו פירקנו את מסילת הברזל, והמצרים, אחרי הסכם השלום, אחד המיזמים הגדולים שלהם היה לחדש את תעבורת הרכבות לסיני על מנת לאפשר את פיתוחו של חצי האי, והם באמת בנו נמל בסיני, בפורט פואד, בגדה המזרחית של תעלת סואץ, חידשו, שיפרו את גשר פרדן. למה היו צריכים לחדש? מהסיבה הפשוטה, תעלת סואץ המקורית הייתה 180 מטר, הם בנו תעלה ל-313 מטר, הגשר לא התאים, השקיעו הון, בנו גשר חדש, סללו קו, הקו הגיע לנמל החדש, שבאמת נבנה, התחיל לסגשג, וגם התחילו לבנות את המסילה לעבר לריש.
בא המיזם הנפלא של תעלת סואץ החדשה, וקטע את הכל. יש תעלה חדשה, אותה צריכים לגשר, אבל המתכננים שנחפזו לכרות את התעלה, לא תכננו כלל גשר. במילים אחרות, כל המיזם של קו מסילת הברזל נותק, והוא יחודש במקרה הטוב, לא לפני 2011. הנזק שנגרם זה א', פיתוח סיני, אבל לא פחות חשוב, הנמל החדש שנבנה בסיני בפורט פואד, מתפקד חלקית. מדוע? התעבורה שבו היא כיום אך ורק באמצעות מסעיות. מסעיות זה נחמד, אבל כולם יודעים שתובלה ברכבת הרבה יותר זולה, הרבה יותר יעילה. אז אוקיי. עכשיו, מההכנסות האלה, כמו שנוצרה תעלה חדשה, צריכים כמובן לבנות גשר חדש. זה צריך לקזז מההכנסות, משום שגשר חדש עולה כמובן כסף. הרעיון שיש תעלה חדשה, ובמקביל יש רעיון לכרות מנהרות מתחת לתעלת סואץ, כמובן שאם יש תעלה חדשה, גם אם רק באורך 35 קילומטר, צריך להאריך ולהגדיל את המנהרות, על מנת שתוכלנה לעבור גם מתחת לתעלה החדשה. העלות הזאת של הערכת מנהרות נוספות, שאכן נחרו מתחת לתעלת סואץ, גם היא פוגעת בהכנסות. בגלל כל מיני בעיות תיאום בתוך המשק המצרי, קריאת התעלה החדשה פגעה קשות גם במיזמים אחרים של תעלת סואץ, לא היה אפשרות גישור, ולמשל נבנתה עיר חדשה ישמעאליה, בלי דרכי תעבורה אליה, ואז העיר עומדת, בנייניה עומדים שוממים מזה שנים, מעין יושב. למה? בגלל קריאת תעלת סואץ החדשה. יש כאן הוצאה צבאית הוצאה נוספת חשובה, שאמנם ההרצאה איננה עוסקת בנושא הצבאי, היא עוסקת בנושא הכלכלי, אבל כידוע לכם, גם צבא לוקח כסף. מכיוון שצבא מצרים פועל בקדחתנות לאפשרות של מלחמה אפשרית בסיני, הוא מכין הרבה מאוד אמצעים. ברגע שנוצרה תעלת סואץ חדשה, מבחינה צבאית, זה מחייב את הצבא לבנות עוד ועוד יחידות גישור. ולכן, צבא מצרים, כצבא אחראי, שמנסה לעמוד במשימות שמוטלות עליו, הוסיף שפע של יחידות גישור, על מנת שיוכלו לגשר על מכשול המים החדש. ככה שאם לוקחים בחשבון את כל ההוצאות הנוספות שמניתי, אני מאוד מאוד מסופק אם התעלה החדשה מביאה בכנפיה ולו רק דולר אחד הכנסה נוספת. לדעתי, אני לא כלכלן ואני לא יודע איך לחשב את זה, הכנסות מתעלת סואץ כיום באופן ריאלי, אם מחשבים את ההוצאות הנלוות, קטנות יותר ממה שהיה לפני התעלה. אם ככה, תשאלו מדוע העיתונאים, החוקרים והפרשנים כולם טועים. הסיבה לכך לדעתי נעוצה בכך שכל המערכת הזאת של המחקר פועלת בכלים של המאה ה-19. כלומר, חוקרים באקדמיה, בצהל, אולי גם בצהל, אני לא יודע, לפחות בעבר, ככה זה היה. יודעים להתעסק עם ניירות, עם נתונים שמפורסמים בספרים, עם נתונים שמפורסמים בעיתונים. הם לא עושים שימוש נאות במדיה שמוכרת כבר לפחות 100 שנה, שזה צילומי האוויר. צילומי האוויר כבר היו נוכחים כבר במלחמת העולם הראשונה. אבל האקדמיות וגם צהל לא השכילו להפיק את מירב התועלת
ממימד חדש זה של איסוף מידע. הסיבות לכך הן מגוונות. הסיבה העיקרית שכל הנושא של צילומי האוויר היה מנוחס לצבא. צה"ל החזיק קרוב ללב את צילומי האוויר, שבוצעו על ידי כך רובם, על ידי שטייסינו חרפו נפשם לצלם שטחי אויב, וצה"ל מטעמי סודיות ומטעמים שלא שייכים לסודיות, מנכס את התמונות האלה לעצמו, לא משתף בהם את הציבור, כולל לא תמונות שצולמו לפני 50 או 80 שנה, ואני לא רואה שום סיבה למה צה"ל לא יעמיד תמונות אלה לרשות הציבור. אבל נעזוב את העניין הזה, בגלל זה האקדמיה לא מכירה את המימד הזה של צילומי האוויר, ולא עושה בו שימוש לבדוק כל ביני אמיתות. אבל ב-20 השנה האחרונות קם לעולם מכשיר שנקרא גוגל ארס, זה המכשיר שאני שואב ממנו מידע רב בכל מיני תחומים, ובתוכו ניתן לראות את כל אשר מניתי, שלא מדובר בתעלה חדשה, מדובר רק בקטע של 35 קילומטר, ושהדפנות לא נבנו, והתרועות והסמכות על תעלת סואץ החדשה הן מוקדמות, ושאין יותר מסילה, כל הנתונים האלה שאובים מצילומי אוויר, שחכמי האקדמיה והעיתונאות והפרשנים לא יודעים לעשות בהם שימוש. יש גם סיבה כללית נוספת שלא שייכת לשימוש בצילומי אוויר במקומותינו, אולי גם בעולם, פשוט כתיבה רשלנית של בשיטת גומרים הולכים. קיימת אולי בעורף, בלי שזה אנשים מודעים לכך, הטיה פוליטית. אנשים בארצנו, אולי גם בכל מקום בעולם, רוצים לחיות בשלום, ומצב של מלחמות לא נוח להם, ולכן שחר חדש, כלכלה פורחת, המקסם שווא הזה עומד לנגד עיניהם, והם באמת רוצים לראות מזרח תיכון חדש, כמו שהיה נשיאנו שמעון פרס עליו השלום, חלם עליו בקול גדול, מזרח תיכון שבו יש כלכלה משגשגת ואין יותר מקום לכלכלות, למלחמות. ובגלל הרצון, אולי שנמצא בתת מודע, אנשים מחפשים את הטוב, את הפתרונות הכלכליים שיביאו קדמה לעולם, ולא תורכים באמת לראות בנכוחה את ה מצב. הנשיא סיסי ממש מתלבש היטב לכל הרוזים והחולמים על שלום. הוא נשיא נמרץ, הוא באמת פועל רבות במיזמים רבים להביא מזור לבעיות לתחלואי הכלכלה המצרים, אבל כמו שאומרים גששנו, הוא רוצה, אבל זה לא יוצא. פעולותיו הכלכליות רובן ככולן נכשלות בזו אחר זו. אני מניתי בפניכם את הנושא התעלה, אולי בהזדמנויות נוספות נדבר גם מיזמים אחרים שתקועים כך או אחרת. סך הכל הכלכלה המצרית לא ממריאה, והעם המצרי כפי הנראה מודע לכך, ואכן יש רעשים מבחינת הציבור המצרי שלא כל כך נהנים מהנשיא הפעלתן, אבל קצת בזבזן, אני אומר את זה בלשון המתאה, וגם קצת פזיז אולי. אם אתם מעוניינים להרחיב את המידע שלכם על הנושא שעליו דיברתי, ולקרוא על מיזמים כלכליים נוספים, מלווים באותות ובמופתים שמגיעים מצילומי האוויר, כלומר דברים שניתן לבסס אותם. יש לי אתר אינטרנט, אתם מוזמנים לשוטט בו, הקישור נמצא לפניכם. יש לי גם ערוץ יוטיוב, שבו אתם יכולים לצפות בהרצאות שלי, גם בנושא כלכלה ולא רק. אם אתם סתם מתעניינים לדעת מי אני, מה אני וכן הלאה, אני כתבתי ספר,
שעוסק, אמנם הספר כמעט לא עוסק בי, אלא עוסק במדיה שנקראת הפקת מידע בצילומי אוויר לצורך הערכת המצב הלאומית. הספר נקרא מודיעין תלוש מהקרקע, אבל בין השורות אתם גם יכולים גם ללמוד קצת עליי ועל פועליי ועל כישלונותיי. אני מודה לכם על הצפייה ומקווה להשתמע בהרצאה הבאה. תודה לכם.